לוקח החלטה טובה, להתכוון יותר על לקחת החלטות טובות. לחשוף כיסופים, מדברים על כיסופים, מדברים על רצונות טובים. מדברים על רצונות טובים, על החלטות טובות ככלי, ואני באמת לוקח על עצמי, בלי נדר, להתכוון יותר על זה. אני רוצה גם לשיר שיר. תשמע, יש לי סטארט-אפים רוחניים, אתה יודע, הזנק. גדול, הזנק. חבר'ה, פשוט הרימו סטארט-אפ. החלטה טובה. מתכנסים ומייצרים ערב התרמה רוחנית של החלטות טובות. זה יופי, איזה יופי. אז אנחנו באמת נקדיש את ההופעה שלנו היום של שירת חב"ד לרפואתו של הרב מוטי גן, כן. ולרפואתה של נועה ברנס. ניקח את כל האנרגיה הזו. האושר הזה שיחדור לכם לתוך התאים, לתוך האיברים, וירפא אתכם, יעשה אתכם שלמים, בריאים וטובים. אני יותר פלורליסטי, ליברלי. יום שישי קידוש. בהחלטה שלי להתחזק בכל יום ויום. שלום, אני גיא גיל, וההחלטה הטובה שלי היום זה מהיום להניח תפילין. לשמור על שלום בלב שלי, עם כולם ועם עצמי. שלום אלוקי. אמן. לתת צדקה 3 פעמים בשבוע. אני החלטתי לבדוק את המזוזות אצלי בבית, לזכותכם. בהצלחה ותרגישו טוב. זה קשה לאימא לפחות פעמיים בשבוע. בעזרת השם אני אשתדל להניח תפילין. שכשאני הולך ברחוב, במיוחד ברחובות תל אביב, לחזור פרקי תניא בעל פה, שהרבי אומר שזה מתאר את האוויר. יחי המלך המשיח. החלטה טובה שאני קיבלתי, בעזרת השם, כל מי שלא מכיר, אני אכיר לו את הרבי הקדוש, בעזרת השם. הייתי רוצה שכל ישראל עלינו יעשו מעשים טובים בעזרת השם, ויתקרבו לבורא עולם, ויתקרבו לעצמם, ויהיו אנשים טובים, וינסו לעשות כל הזמן מעשים טובים, ולהיות אנשים למען אנשים. כל ישראל אחים. אני נורא מצטער, אני מאוד רוצה לזה, אבל אני במוסקבה. ואז קיבלתי על עצמי החלטה, אפרופו, שמה שאני יכול לעשות זה לצלם סרטון שלי, מנגן שיר, ומדבר טיפה ולשלוח להם. אני מאמין שבכלל החלטות שאתה עושה יכולות לשנות, שאדם יכול להשפיע בהחלטותיו על הגורל שלו ועל הסובבים אותו. אנחנו החלטנו שאנחנו על הדרך, אם צריך עזרה אנחנו עוזרים לו. עוזרים לו, אם זה בתרומות, אם זה לעזור בבית כנסת, להכניס ספר תורה וכל מעשי טובים. ושלחתי ומסתבר שזה שימח נורא את האבא ואת כולם, ואתה יודע, משהו שעשית לקח לי 10 דקות אולי מזמני, נורא עשה לפי צור גדול. תפסתם אותי בשיעור נהיגה מונעת, משאפות יחמו עד לבדו, מעצב ומחכה, שקל שקל שקל, באתי ללדו, אסור. אז אני בעזרת השם אקח על עצמי לנהוג יותר זהיר, לנהוג יותר בטוח בכביש. כל צהריים וערב אני אחרי ארוחה עושה ברכת המזון. קיימנו לעולם הזה. להתחתן עם אישה יהודייה ולהקים בית יהודי בארץ ישראל. לרוב לנסוע עם קסדה. אם יש מישהי שרוצה, אני מאוד אשמח, וזה מדבר אליה, אני מאוד אשמח להכיר. הטלפון יימצא אצל יובל. אני בעזרת השם אקנה כלב, ואני מבטיח תמיד להשתמש בקאקי. תודה. בעזרת השם אנחנו לוקחים לרפואתם, לנדר, לנדר, וגם כובע. רפואה שלמה. שיהיה להם אך ורק חסד, ברכה ושמחה. כל הלב. אני מקבל החלטה טובה לעבוד בזהירות ולקיים את הפסוק במשפטים ובשפטים. הרבי מלובביץ' מגיע. בן, אני רוצה לקרוא את הפרקים במשך 40 יום של כף וצדיק א' לרפואת שניהם. זה אני לוקח עליי. עכשיו לגבי מה אתם לוקחים עליכם, זה ממש לא מעניין אותי.
שלום, שמי אריק, אני מאמן של הפועל רמת גן, ואני מאחל רפואה שלמה לרב מוטי ולנועה רינת, וההחלטה הטובה ביותר שלי זה שהגעתי לפה לאמן את הפועל רמת גן, אחרי שהייתי פה שחקן. ההחלטה הטובה שלקחתי להתנדב לעזור לילדים היום ולעשות פה יום הולדת בשמחה ולשמח ילדים. החלטה טובה לקחת את האליפות. שחזי ואלו לא יראו את זה. אנחנו פה לרמת גן, מקבלים החלטה טובה לקחת האליפות. אנחנו מחוזקים, לא צריכים להתחזק. זה גם בעיתונות? בעיתונות. מאחל לרב מוטי גל ולנועה רינת ברנק רפואה שלמה מכל הלב ורק שמחה. השם יתמלא עליהם רחמים, יפתח שערי הבריאות וייתן להם אריכות ימים שנות חיים אמן, ושמהאירוע הזה יצאו מחוזקים, שהזכויות האלה יבואו עליהם, שנשמע צורות טובות.